אני חושב שהכסף ששילמתי והזמן שהשקעתי הם פשוט לא פרופורציונליים למה שאני מקבל. זאת אומרת, גם אם אני לא אקבל שקל ולא ירוויח ולא יעסוק במקצוע הזה, קיבלתי כל כך הרבה שזה מתגמד לעומת מה שהשקעתי. אהלן, אני גד, בן 34, גר בגולן, בחיספין, מורה במקצועי. נרשמתי לקורס כי חיפשתי משהו אחר בחיים. חיפשתי לבטא כוחות ויכולות שהרגשתי שהם קצת רדומים אצלי. וכשהתחלתי לשמוע קצת וכמה שיחות עם מנחם, הרגשתי שאני מוצא קצת תשובות לשאלות האלה ודברים שקצת הציקו והפריעו לי. זו הסיבה שבחרתי להיכנס לתחום של כלבנות בשיטת בידווי. לסכם תהליך כזה או להתחיל לדבר עליו, זה משהו שדורש יותר מכמה דקות של סרטון. הייתי בטוח שאני מגיע לקורס שעוסק בעיקר בנושא הטכני, בכלבנות הבסיסית, שזה עבודה עם רצועה, עם אביזרים, התניות. הקורס הזה הרבה מעבר. נחשפנו לשיטות אחרות, נפגשנו עם אנשי מקצוע, נסיעות למרכז, אנחנו נמצאים פה בגולן, ופגשנו באמת את הגדולים בתחום. וכל פעם זה מחדד עד כמה האיכות והייחודיות שקיימת בשיטה הזאת הוא כל כך שונה בנוף. ההבנה היא בעצם מאוד מאוד עמוקה ולא שטחית. הרבה פעמים אתה נחשף עם אנשי המקצוע, אם הכלב עושה ככה, אז אנחנו נעשה לו ככה. זאת אומרת, יותר תגובתיות, פחות שיח. גם הסדנאות והקורסים שהם לא קורסים מאמנים, עוסקים בנושא התקשורת. הקורס הזאת זה תקשורת בחיה ברמה המדויקת ביותר. וכשנכנסנו לקורס עצמו, גילינו עד כמה זה עמוק, המפגש עם החיה, המפגש עם הכלב, עד כמה אנחנו לומדים על עצמנו. זאת אומרת, אם אני מניח שנייה לרגע את הצד של הכלבנות בסיפור, אנחנו לומדים הרבה הרבה על עצמנו, על ההתפתחות האישית שלנו, על ההתקדמות שלנו, והדבר הזה בעצם הופך אותנו לאדם טוב יותר, שמן הסתם בסוף יהפוך להיות גם כלבן טוב יותר, איש מקצוע טוב יותר. כל הזמן במפגשים הראשונים היה לי את המחשבה של אני חייב להשקיע כי השקעתי בזה כסף. ואני משקיע בזה זמן, אני חייב להצליח במה שאני עושה. היום אני חושב שהכסף ששילמתי והזמן שהשקעתי הם פשוט לא פרופורציונליים למה שאני מקבל. זאת אומרת, גם אם אני לא אקבל שקל ולא ירוויח ולא יעסוק במקצוע הזה, קיבלתי כל כך הרבה שזה מתגמד לעומת מה שהשקעתי. והיום אני גם יודע להגיד בדיעבד שאני אבא יותר טוב, מורה יותר טוב, בכלל אדם טוב יותר. ממליץ בחום לכל מי שחושב על התחום, אוהב את התחום, לעבור במקום הזה, לשמוע מה יש כאן להציע, כי זה פשוט משנה את כל תפיסת העולם שקיימת היום בתחום הכלבני, בכל פרמטר. לא להתלבט, לא להתבלבל, לבוא ולשמוע. תשמע, תבין, תתאהב, מפה הדרך אינסופית.